טוב, אז אנחנו בעזרת השם, אנחנו בערב ט"ו באב, בואו נשתדל להבין ולראות מה כל כך מיוחד ביום הזה שנקרא יום ט"ו באב, שזה בעצם יום האהבה היהודי, זה יום האהבה היהודי שלנו. אמר רבן שמעון בן גמליאל, היו ימים טובים לישראל כט"ו באב וכיום הכיפורים. עכשיו אם אני אגיד ליהודי יום הכיפורים, אנחנו מבינים למה, זה יום שהוא מחילת עוונות, נכון? אין כמוהו. יום מחילת עוונות, אין שמחה בעולם כמו יום הכיפורים, כי הם מתכפרים כל העוונות, אבל מה קשור יום ט"ו באב, ועוד אנחנו משווים אותו בכלל, מביאים אותו באותו משפט עם יום הכיפורים. אז שימו לב, הגמרא מביאה חמישה דברים מיוחדים שקרו בזה, יום שפסקו למות בו מתי המדבר, יום שניתנו הרוגי ביתר לקבורה, יום שפסקו לכרות עצי מערכה, ועוד ועוד שני טעמים. אבל כותב רבנו יוסף חיים מבגדד, שהטעם העיקרי לשמחת ט"ו באב, זה משום שאותרו השבטים לבוא זה בזה. וכל שאר הסיבות שמביאה הגמרא שמה, זה רק מעלות שהן יתרות לשמחה, זה אקסטרה. אבל השמחה העיקרית, שאותרו לבוא השבטים זה בזה. מה בדיוק קרה? אז בתקופה של משה רבנו, כל אישה שהייתה יורשת נחלה, היא לא יכלה להתחתן עם אף אחד אחר חוץ מהשבט שלה. יכלו להתחתן רק בתוך השבט. שבט ראובן עם שבט ראובן, שבט שמעון עם שבט שמעון, כל אחד בתוך השבט שלו. עד שביום ט"ו באב, הותרו השבטים להתחתן זה עם זה. למה? כי דרשו חכמים דרשה, זה הדבר. מה אמרו חכמים? הדבר הזה הוא לא ינהג אלא בתקופתו של משה רבנו בלבד. עכשיו אנחנו לא בתקופה של משה רבנו, אנחנו יכולים לעשות את הדבר הזה. ואז התחילו עם ישראל להתאחד ולהתחתן כל שבט עם השני בלי הגבלה. ספרדים עם אשכנזים, אשכנזים עם ספרדים, עדה כזאת עם עדה אחרת, אחד עם השני, כולם התחילו להתחתן אחד עם השני. לא היו שום מגבלות. וברגע שלא היו שום מגבלות, גם בקהילות אחת עם השנייה, ברגע שרואים בשמיים שאין פלגנות ואין חלוקה לפי קבוצות, אלא כולם חיים בשלום ויחדה ואהבה ואחווה, שלום ורעות, נעשה שמחה עצומה בשמיים, עד כדי כך שהיום הזה הוא שמח בשמיים כמו יום הכיפורים, לא פחות. למה? שני הימים האלה, זאת אומרת, לפי הגמרא היוצא, ששני הימים הכי שמחים בשנה זה יום כיפור ויום ט"ו באב. מה משותף ביניהם? יום כיפורים, כתוב שאין יום הכיפורים מחפר עד שירצה לחברו תחילה. זאת אומרת שאני חייב להתפייס עם החבר שלי, דבר שגורם מיד לרחמי השם. הדבר הזה גורם לרחמי השם. הבן ישחי כותב שיגיד הגבאי לכולם ביום כיפור, תגידו כולנו מחלנו, והדבר הזה יעורר רחמי שמיים, כשכולם אוכלים אחד לשני, דבר גדול. וגם ט"ו באב זה יום שהתאחדו כולם, והם בנו בתים אחד עם השני. יש איחוד בעם ישראל. ואז יוצא שהקדוש, גם בט"ו באב מעוררים עלינו רחמי שמיים. וזה רצון השם. רצון השם הוא צועק אלינו לכל עבר, תהיו מכבדים אחד את השני ותהיו אוהבים אחד את השני. בניי, מה ביקשתי מכם? לא ביקשתי מכם הרבה, רק תאהבו אחד את השני ותכבדו אחד את השני, תכבדו אחד את השני. וברגע שזה קורה, הקדוש ברוך הוא מבטל מעלינו כל צרה וכל צוקה וכל זה, ועם ישראל הם מוגנים מכל דבר. תקשיבו למעשה, בספר שנקרא אמונה שלמה, הוא הביא מעשה מדהים. המעשה הזה קרה ביום הילולתה של רחל אמנו, בי"א במרחשוון, באחד הערים החרדיות בארץ. אימא למשפחה ברוכת ילדים הגיעה לאחת מרשתות המזון הגדולות, היא עשתה קניות, מילתה עגלה, איך שהגיעה לקופה על מנת לשלם, חיכתה להפתעה, אבל הפתעה לא נעימה בכלל. איך שהסתכלה עליה הקופאית, היא התחילה לצרוח. זה את הגנבת, את הגנבת, לא רק את הגנבת, גם הבת שלך הגנבת, הנה הגנבים פה, תזמינו משטרה, היא נמצאת פה. היא בהתחלה חשבה שהיא בכלל מדברת על אנשים אחרים, אבל היא כיוונה עליה, אמרה לה, הנה יש לנו צילום, גברת, הנה תלוי לי פה על העמדה, איך את והבת שלך גנבתם מפה מוצרים, גנבתם מפה מוצרים. היא רצתה לבלוע את עצמה בתוך האדמה, אותה אישה, למה? היא מוכרת בכלל באותו מקום בתור בעלת חסד גדולה והכל, וזאת היא עושה לה כאלה בושות לעיני כל ישראל בתוך הסופרמרקט. אז מה קרה? לפני שבוע היא עשתה קניות, ואותה קופאית היא גם כן עשתה קניות, והיא הניחה את המוצרים שלה באותו מקום, באותו מקום על השולחן. אז עכשיו זאת היא ידעה שזה המוצרים שלה, אבל בגלל שהיו הרבה מוצרים, אז אותה אישה התקשרה לבת שלה, אמרה לה, תבואי לעזור לי, יש פה הרבה מוצרים. הבת נכנסה, היא לא יודעת, זה שאלה, זה לא שאלה. כל מה שראתה שמה על הקופה, היא לקחה. כל מה שראתה שמה על הקופה, היא לקחה. אז, ואז היא אומרת לה, אותה אישה, אחרי שהיא מבזה אותה והיא צועקת עליה, אז היא חושקת שיניים, והיא אומרת לה, תוך כדי בכי, היא אומרת לה, תשמעי, אנחנו לא אשמים. את לקחת את המוצרים שלך, שמת אותם פה, הרווחת הכל עם הכל. הבת שלי בכלל לא ידע שזה שייך לך. היא נכנסה, כי אמרתי לה, תבואי לעזור לי, הלכה. איך שהגענו הביתה וראיתי את הטעות שלי,
מיד יום למחרת כבר שלחתי את הבת שלי עם כל הקניות, עם כל הקניות בחזרה, מה שלא שלנו, לא שלנו, אנחנו לא רוצים לקחת שום דבר שהוא לא שלנו, שום דבר שהיא לא שלנו. עכשיו היא, למה את פרצה בבכי? כי הבת שלה מסכנה, היא מבוגרת והיא מעוקבת שידוך, לא מתחתנת, לא הולך לה. עכשיו כל העיר תדבר עליה, בכלל איך היא תתחתן. יגידו זאת היא גם, אנחנו מבינים למה היא לא מתחתנת, למה זאת היא גנבת. אז ככה אמא, האמא בבכי, כולם, האחראית משמרת, היא שומעת את כל הבלגן הזה ואת כל הזה, היא מגיעה לשם, אומרת מה זה, מה קורה פה? ככה וככה וככה, אומרת האחראית שם, בוודאי, נכון? יום אחרי זה הם החזירו את כל הקניות שלהם, למה את עושה כל כך הרבה רעש? לא, אבל הקצין ביטחון הביא לי את הזה, אומר לה, אין תאום, לא היה שם תאום בין האחראית משמרת לקצין ביטחון, לקופאית, ונוצר כזה בלגן. טוב, אבל האישה הזאת, היא לא נרגעת, הלכה הביתה וכולה פקעת עצבים. איך שהיא נכנסת הביתה, רואים אותה בני הבית והם נבהלו, אומרים לה, מה זה, מה קרה? אז היא סיפרה להם, ביישו אותי וזה וזה וזה. אז הבת שלה מעוקבת שידוך הזאת, אמא אמרה לה, תשמעי אמא, אל תצטערי. כל אדם, הקדוש ברוך הוא מעביר אותו כל מיני ניסיונות. זה כנראה חתיכת ניסיון, את קיבלת ניסיון, אי רצון שתעברי אותו בהצלחה, בורא עולם מנסה אותנו ויהיה לנו טוב. ואמרה לה, אמא, מה זה יהיה לנו טוב? אני רוצה לתבוע את אותה קופאית. מה זה, היא ביזתה אותי, הוציאה עליי שם רע, ואני בכלל לא עשיתי, והנה החיית משמרת איתי, אני הולכת לתבוע אותה להוציא ממנה פיצויים. גמרנו, אני הוציא ממנה פיצויים, עכשיו ייתנו לנו קניות בחינם כל השנה. אומרת לה הבת שלה, תשמעי, היום זה יום ההילולה של רחל אמנו. רחל אמנו, אנחנו יודעים שהיא זכתה לשבטים של יוסף ובנימין, למה? בגלל שהיא שמרה על שתיקה. זה היה הכוח של רחל אמנו, כוח השתיקה. היא אחזה בפלח השתיקה. אז בוא נהיה גם אנחנו כמונו, ובוא נהיה גם אנחנו כמו רחל אמנו, אנחנו נשתוק. ואני יודעת ואני בטוחה שבשביל השתיקה הזאת, הקדוש ברוך הוא יושיע אותנו. הבת החליטה לעשות מעשה יותר מזה. היא החליטה לגשת לחנות כדי להסביר לקופאית, כי היא הייתה שם גם היא פקעת עצבים, ולמרות שהחיית משמרת הגיעה וזה, אולי כן הבינה, לא הבינה. היא אמרה, גם אני אלך לשם, אני אתנצל, כי אולי היא לא הבינה מה קרה שם. מרבה הפלא, גם היא חיכתה להפתעה לא קלה. למרות שבאה חיית משמרת, ולמרות שאמרה שהיא לא הגנבת, והכל נראה שכאילו בא על מקומו בשלום, איך שראתה אותה הקופאית, כמו שד, היא קמה, קמה, ואמרה, הנה הגנבת הראשית, הנה, זאתי בתמונות, אמא שלה היא משתפת פעולה, אבל הגנבת הראשית זאתי, הנה היא פה, תראו אותה כולם, אני עכשיו מזמינה לך משטרה. כאילו לא היה כלום, כאילו לא סגרו את העניין לפני רגע והכל בסדר, והיא צורחת עליה וקופצת עליה. עכשיו הבת אומרת לאמא שלה, איזה ניסיון את עוברת. עכשיו מה היא רוצה להתפוצץ עליה, היא אמרה, אמרתי ככה לאמא שלי, לא נעים. אז היא חושקת שיניים ואומרת, אני חייבת לעבור את הניסיון הזה, אני חייבת לעבור את הניסיון הזה. אז היא אחרי שנרגע לה הזה, אז היא מסבירה לה בנועם, אומר לה, תשמעי גברת, אני בעצמי החזרתי את המוצרים יום לאחר מכן, והנה אומרת לך אחראית משמרת, היא מעידה שאני החזרתי את המוצרים, אני ידעתי שזה מוצרים לא שלי, החזרתי אותם, אני לא יודע מה הם עשו איתם, החזירו לך, לא החזירו לך, זה אני לא יודעת, אני החזרתי אותם פה לחנות מקולת. איך שהיא שומעת הקופאית את דברי הנערה, היא שתקה, היא שתקה, היא התנצלה, היא אומרת לה, תשמעי, עובר עליי משהו, ככה אומרת לה הקופאית, עובר עליי משהו, אני מאוד מתנצלת, אני מבקשת סליחה ממך ומאמא שלך, אני יודעת שפגעתי בשתיכם, אני מתנצלת עמוקות. והבת הייתה גיבורה גדולה, תוך כדי דמעות, היא אמרה לה, במקום, אמרה לה, אני מוכלת לך למרות הביזיונות הקשים, ואני מאמינה באמונה שלמה שבזכות הבושות שעברתי, הקדוש ברוך הוא לא יקפח אותי וישלח לי את החתן שלי. ככה היא אמרה, אמרה לה במקום. הקופאית התחילה לבכות, גם היא התחילה לבכות, והורידה יחד דמעות איתה, אמרה לה, תשמעי, תראי כמה צריך ללמד זכות, אני מבקשת ממך סליחה, אני נשואה כבר הרבה זמן, ואין לי ילדים. וזה פשוט עלה וצף לי, היום זה עלה וצף לי וקרה מה שקרה, אני מבקשת סליחה. אז כל המצב הזה שאני בלי ילדים זה מצב שהוא פשוט שובר אותי. זאתי הילדה הזאת, הנערה הקטנה הזאת, היא תפסה אותה והיא חיבקה אותה והיא בירכה אותה והיא אמרה לה, יהי רצון שבורא העולם ישלח לך וייתן לך זרע של קיימה, לא אחד ולא שניים, הבית שלך יהיה מלא בילדים וילדות. והיא לא נרגעה אותו ילדה, עד שהיא חזרה לתוך הסופר, קנתה לה איזה שוקולד, קנתה לה איזה קוקוקולה, נתנה לה, שהיא נרגעה, אמרה לה, לחיים טובים ולשלום. רבותיי, באותו ערב, אותה נערה קיבלה הצעת שידוך, אחרי שנים, שנים שלא הולך לה, באותו ערב קיבלה הצעת שידוך, אחרי שבוע וכמה ימים התארסה בשעה טובה ומוצלחת, והתחתנה. בזכות רגע קטן של כעס, בזכות התגברות על פירוד ומריבה והבאת שלום בן אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא שילם במיידית. הקדוש ברוך הוא שילם לה במיידית. איפה שיש שלום ואחדות, איפה שיש התגברות ומסירות נפש בשביל השלום,
שם יש שמחה גדולה להשם יתברך. ולכן לא היו ימים טובים לישראל כיום הכיפורים וכמו ט"ו באב. למה? בגלל האחדות והפיוס והשלום שיש בין אחד לשני. וצריך לדעת, במקביל אנחנו צריכים לדעת דבר כזה רבותיי. כותב הרב אלחנן וסרמן, השם ייקום דמו. על כל המצוות שהאדם עושה, אין מתן שכרם בעולם הזה. שכר מצווה בעולם הזה, ליקה. מלבד מצוות שבין אדם לחברו. שהקדוש ברוך הוא משלם במיידית לטוב או למוטב. אדם שפוגע ביהודי ומצייר אותו, העונש שלו מגיע מיד בעולם הזה. כותב האדמור מקמרנה, בשם הבעל שם טוב הקדוש, מיטו באב ועד ראש השנה, כל פעם שמברך את חברו בכתיבה וחתימה טובה, כמספר הזה יהיו לו מליצים טובים בשמיים ביום ראש השנה. והוא מסיים ואומר, שחמישה עשר באב, כשכותבים אותו ככה, חמישה חסר יהוד, רושמים חמישה עשר באב, זה גימטריה, כתיבה וחתימה טובה, בדיוק. ככה כותב האדמור מקומרנה. לכן רבותיי, אנחנו ימים ספורים, ממש הנה חצי חודש לפני שאנחנו נכנסים לחודש הרחמים והסליחות. אין זכות, אין דבר שמעורר זכות ורחמים על האדם כמו התחשבות באחרים, כמו ויתור, כמו זהירות מלפגוע במישהו, כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים, וכל מי שלא מרחם עליו הבריות, אין מרחמים עליו מן השמיים. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה, ולכן הקדוש ברוך הוא כל כך שמח ביום הזה, ביום ט"ו באב, שעם ישראל יתאחד עם השני, ואין דבר גדול לקדוש ברוך הוא, אלא שתהיו אוהבים אחד את השני, ותהיו מכבדים אחד את השני. זה המעלה של יום ט"ו באב.